אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו, מי שמאמין לא מפחד, מתוך שער הביטחון שבספר חובות הלבבות לרבנו בחיי בן פקודה עליו השלום. אנחנו עסוקים בסוגיית העולם הבא, בשאלה מדוע אין העולם הבא מופיע בפירוש בתורה, למרות שהוא תכלית הבריאה כולה. בפרקים הקודמים ביאר לנו, הסביר לנו, השיב לנו רבנו בחיי כמה תשובות. תשובה ראשונה, העולם הבא אינו מופיע בתורה מפני שלא ניתן לתאר אותו אלא במונחים חומריים שחוטאים לאמת. תשובה שנייה, העולם הבא אינו מופיע בתורה בפירוש מפני שהיה מקובל במסורת, כמו הרבה דברים חשובים, הררים התלויים בסערה המופיעים בתורה שבעל פה, הנסמכת לתורה שבכתב. תשובה שלישית, כיוון ששכר העולם הבא הוא שכר רוחני והוא הדבקות בבורא, וכיוון שהדבקות בבורא מושגת רק בעבודה לשמה, לא יכול להיות מתואר העולם הבא בתורה. כי אם העולם הבא יהיה מתואר בתורה, האנשים יעבדו שלא לשמה ולא יגיעו ללשמה. הסבר נוסף בתשובה הזאת, בני ישראל שקיבלו את התורה היו חיים, גדלו בתרבות שלא היה ניתן בה ללמד על העולם הבא. כלומר, לא היו ראויים, לא היו מסוגלים לעבוד את השם עבור שכר העולם הבא. ולכן נכתב בתורה שכר העולם הזה. תשובה נוספת, ואותה למדנו בשיעור האחרון. העולם הבא לא מופיע בתורה, כי בתורה מופיעים רק דברים שמגיעים לאדם, ולא דברים שלא מגיעים לו. ושכר לעולם הבא לא מגיע לאדם. מדוע? כי שכר נצחי ניתן על מעשים נצחיים, והוא שכר ראוי. אבל על מעשים זמניים לא אמור להינתן שכר נצחי, והוא חסד מעת הבורא, למעט אלו שעוסקים בהוצאת יקר מזולל, מצדיקי הרבים ככוכבים, שהם ביחד עם החסד זוכים לחיי העולם הבא. היום אנחנו עוסקים בהסבר נוסף. האם יש שכר על מצוות בעולם הזה? לא. חז"ל אומרים, שכר מצווה בהי אלמא לקה. אין שכר על מצוות בעולם הזה. למה אין? למה לא? אז יש. אז אתה אומר שיש שכר על מצוות בעולם הזה. אז אתה מקשה. בסדר? אתה אומר, איך חז"ל אומרים שאין שכר על מצוות בעולם הזה? התורה אומרת במפורש, אם בחוקותיי תלכו, ונתתי גשמכם בעיתם. על כך משיב הרמב״ם. אומר הרמב״ם, שכל ההבטחות שהבטיחה התורה, אם בחוקותיי תלכו, הם לא שכר. הם הטבת תנאים. כדי שתוכל לעבוד טוב יותר. אבל הם לא שכר על מצוות. והדרא קושיא לדוכתא, למה אין שכר על מצוות בעולם הזה? זה לא שמדרג, אתה מתחיל לעשות ברירה במצוות, לפי השכר. אתה אומר שהסיבה שאין שכר על מצוות בעולם הזה, זה כדי שבני אדם
לא יעשו חשבונות. שווה לי להשקיע במניה הזאת, לא שווה לי להשקיע במניה הזאת. על זה היה ניתן להתגבר, וכן לשלם שכר בעולם הזה. שאם אין אתה יודע מתן שכרן של מצוות, ממילא תקיימת כולם, גם אם השכר משולם בעולם הזה. כלומר, אני לא מגלה לך מה אני משלם. יש פה הרבה עבודה לעשות. על כל עבודה אני משלם, לא עוד חודש, מזומן. אבל אני לא מגלה לך כמה אני משלם על כל דבר. פתרנו את הבעיה. ועד רכוש ילד דוכתר, למה אין שכר על מצוות בעולם הזה? אה? לעודד זה מאוד מעודד, דרך אגב. לא משלמים. אבל אם לא רואים שכר, הפוך, אם היה שכר, היה הרבה יותר מעודד. כי הוא אומר שבעולם הבא, הנצחיות היא הרבה יותר, אין ארוך גדולה ממה שתקבל פה. נו, אז מה? אני יכול לשלם לך מיליון, למה שישלם לך 10 שקל? זה מתקרב. פירוש. המצוות מה הם? המצוות הם עשיית רצון השם שמופיע בתורה. התורה שקיבלנו מגיעה מחוץ לזמן ומחוץ למקום, קדמה לבריאת העולם, כמו שלמדנו. התורה היא נצחית, ורצון השם הוא נצחי. והשכר על עשיית רצון השם הנצחי הוא שכר נצחי. הסיבה שבגללה לא משלמים שכר על מצוות בעולם הזה, זה כי אי אפשר. כי העולם שלנו מוגבל בזמן ובמקום. מה למעלה, מה למטה, מה לפנים ומה לאחור. וכיוון שהעולם מוגבל בזמן ומקום, התשלום עבור מצוות נצחיות יהיה זמני, והוא לא כחוק שלמותו יתברך. לכן אין המצוות משולמות בעולם הזה. בואו נרחיב מעט. אנחנו למדנו שהקדוש ברוך הוא טוב ומיטיב, והוא ברא את הנבראים כדי להיטיב להם. אנחנו לא עכשיו נוכיח כל יסוד, אבל אנחנו רצים. אם הקדוש ברוך הוא ברא נבראים כדי להיטיב להם, זה אומר שהוא רוצה להיטיב להם. ומי שרוצה להיטיב, מיטיב. כמה הוא מיטיב? כחוק שלמותו. כפי מה שיש לו להיטיב. ואם הבורא יתברך רוצה להיטיב, והוא אין סוף, והוא בלתי מוגבל, אז יש לו יכולת להיטיב בלי סוף. הקדוש ברוך הוא ברא את הנבראים כדי להיטיב להם הטבה ללא סוף. ללא סוף, ללא גבול, לא של זמן ולא של מקום. וזוהי הטבה נצחית. זה א' ב'. כדי שההטבה תהיה נצחית, הם צריכים להגיע לדביקות בהשם, כי הבורא הוא נצחי, והדביקות בהשם מקנה עושר נצחי. כדי להגיע לדביקות בהשם, הם זקוקים לשינוי צורה, להשתוות עם הבורא. להתגבר על הרצון לקבל החסר ולהעצים את הרצון להשפיע. לשם כך, נתן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל תורה ומצוות, שעל ידי קיום התורה והמצוות הם יצליחו להגיע להתגברות על הרצון לקבל, להעצים את כוח ההשפעה, להגיע לדביקות בהשם וליהנות מזיו שכינתו. עד כאן ברור? מהו השכר על המצוות? תיקון הרצון. המצוות עוזרות לתיקון הרצון, אבל מהו השכר? מה התמורה? עונג. איזה עונג? העונג שהוא תכלית הבריאה, להתענג על השם. ולהתענג על השם, זה לא מוגבל לא בזמן ולא במקום.
לכן שכר מצווה בהי על מלך. כי מהו שכר המצווה? שכר מצווה, מצווה. כלומר, שכר המצווה הוא הדבקות בבורא. אם הדבקות בבורא זה שכר המצווה, כל עוד האדם כפוף לזמן ומקום, הדבקות שלו בבורא היא זמנית והיא לא נצחית. ולכן שכר מצווה בהי עלמא לקה. עד פה ברור? אז אין שכר על מצוות בעולם הזה. שאלה. כתוב בפסוק, הוא משלם לשונאיו על פניו להעבידו. איך אתם מבינים את הפסוק הזה? הוא משלם, מי משלם? השם, לשונאיו על פניו להעבידו. להעבידו מהיכן? מהעולם. מהעולם הבא. אם הוא משלם לשונאיו על פניו כדי להעבידה מן העולם הבא, אז היכן הוא משלם להם? בעולם הזה. בעולם הזה? והרי שכר מצווה בהי עלמא לקה. יבוא הרשע לקדוש ברוך הוא, ויגיד לו, ריבונו של עולם, למה אתה לא נותן לי שכר? הוא אומר לו, אני נתת לך בעולם הזה. אבל אתה, לצדיקים, לא נתת שכר בעולם הזה. אמרת להם, תחכו למנה העיקרית, חבל, אל תמלאו את עצמכם. אז למה להם אתה נותן שכר לעולם הבא ואומר, אין שכר על מצוות בעולם הזה, ולי אתה נותן שכר בעולם הזה? ככה? גם הוא עשה מצוות, על מה משלם עם שכר? הרשע, על מה מקבל שכר? אם הוא עשה מצוות, הוא עשה מצוות. אם הוא לא עשה מצוות, הוא לא מקבל שכר. יפה. אם הוא מקבל שכר, זה אומר שהוא עשה מצוות. ממה נפשך? זה לא מסתדר עם מה שאמרת. זה שזה לא מסתדר זה נכון, לכן אמרתי את זה. כדי להראות שזה לא מסתדר. אתם מנסים לסדר, אבל זה לא מסתדר. שכר על מצוות לא משלמים בעולם הזה. אז אם לא משלמים שכר על מצוות בעולם הזה, כי זה שכר נצחי ואי אפשר לשלם אותו בעולם הזה, כי העולם הזה הוא זמני, אז איך הקדוש ברוך הוא נותן לרשעים שכר בעולם הזה? זה כמו לקחת ילד ולהגיד לו, תראה מה יש לך ביד, 200 שקל, כך מסתיק. אז אבא של הילד בא ואומר לו, מה עשית? אומר, אמרת לו, כך מסתיק, תביא את ה-200, הוא הסכים. קשה, נכון? תשובה. אומר הרמח"ל, הרשע לא רוצה שכר לעולם הבא. ואם הוא עשה מצוות ואתה שואל אותו, איפה אתה רוצה את השכר, בעולם הזה או בעולם הבא? העולם הזה, נותן עכשיו, מזומן, תשלומים תיתן לחברת חשמל. הצדיק מוכן לו לקבל שכר בעולם הזה כדי לקבל שכר לעולם הבא. אז לכל אחד, הקדוש ברוך הוא נותן שכר לפי רצונו, לפי המושגים שלו. תשובה טובה? מעולה. לא טובה. הוא כן קיבל, בעולם הזה. זה שאלה חדשה. אני שאלתי, רשע ששמר שבת אחת בחייו בגלל שהשם ציווה, מגיע לו שכר או לא? מגיע? יופי, ברוך השם. על מה הוא מקבל שכר? על שמירת שבת. איפה הוא מקבל את השכר? בעולם הזה. כתוב בפסוק, אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, ולקדוש השם מכובד, וכיבדתו מעשות דרכיך, מעשות חפציך, דבר דבר,
למצוא חפצך ודבר, אז תתענג על השם, וירכבתיך על במותי הארץ. כלומר, אם תשמור שבת, תקבל שכר בעולם הבא. נכון? אז תתענג, נכון? הוא שמר שבת? הוא עשה קידוש? הוא אמר, אז תתענג? ספרדי. הוא מתענג. אה? ואז הוא מתענג. אז, לא עכשיו. לא, עכשיו. לא, לא, כתוב בפסוק אז. אז למה אתה נותן לו עכשיו? כי אז בשבילו זה עכשיו. מה קשה על זה? קשה על זה, מה זאת אומרת אתה נותן לבן אדם לפי הרצונות שלו? ממתי הרצון של הבן אדם קובע? אתה בא לילד, אתה אומר לילד, קח מסטיק, הוא נותן לך 200 שקל. הוא מבין מה יש לו ביד? זה שהרשם מוותר על השכר לעולם הבא, זה כי הוא לא מבין מה יש לו ביד. אם הוא היה מבין מה יש לו ביד, הוא היה מוותר? זה צדק? מה זאת אומרת זה מה שרצית? תגיד לו שהוא טועה. תגיד לו, תמתין, זה שכר נצחי, אל תמכור אותו בזול. איפה הצדק? פירוש. מה זאת אומרת, הרשע מבין בעולם הזה, והצדיק מבין בעולם הבא? רשע זה אדם שנכנע לרצון לקבל. הרשעים הם ברשות ליבם. צדיק זה אדם ששולט ברצון לקבל. צדיקים ליבם ברשותם. נכון? כשאתה בא לבן אדם שיש לו רצון לקבל ואומר לו, איזה שכר אתה רוצה על זה ששמרת שבת? מה הוא עונה? שכר בעולם הזה או שכר בעולם הבא? אין בשניהם. איפה הוא ירצה? הרשע, איפה הוא ירצה? בעולם הזה, אם הוא לא מאמין בהימשכות. מאמין, מאמין. הוא רוצה בעולם הבא. הוא לא טיפש. אז למה משלמים לו בעולם הזה? כי מה זה עולם הבא? זה עולם של דבקות, של השתוות הצורה, של להתענג על השם. אז תתענג על השם. מי יכול להתענג על השם? מי שעוסק בהשפעה, מי שישווה צורתו ליוצרו. מי שלא ישווה צורתו ליוצרו, העולם הבא שלו הוא גיהינם. כי הוא לא יכול להגיע לדבקות בהשם. הרשע הוא אדם שעובד עם רצון לקבל. הוא רוצה לתועלת עצמו. אתה לא יכול לתת לו שכר לעולם הבא, כי השכר לעולם הבא זו הדבקות. והוא לא יכול להיות בדבקות. איזה שכר אתה יכול לתת לאדם עם רצון לקבל? למלא את הרצון לקבל שלו. והשכר הזה, מה גורם לרשע? התרחק עוד. אבל למדנו איך האדם מגיע לפיתוח הרצון שלו. אמרנו, כשתינוק נולד, הרצון שלו מצומצם. מאוד מצומצם. איך הוא מתפתח? שובילה. אחרי המילוי. כי אחרי כל מילוי מגיעה ריקנות. והריקנות הזאת לשה את הרצון. ודוחפת אותו לשאיפה גדולה יותר. יש אנשים שמצליחים להתפתח לא מתוך התחושה של הריקנות, מתוך השכל. הם מבינים שהשיטה לא נכונה. זה נקרא דרך תורה, התבוננות. אבל בעל הסולם מלמד אותנו בהקדמה לספר הזוהר שלתיקון הרצון יגיעו כולם. השאלה באיזו דרך? או בדרך ההתבוננות, או בדרך ההתנסות החווייתית. מה זו התנסות חווייתית? התנסות חווייתית זה שכדי לעבור מהתאווה לאושר, לתאוות כבוד, אדם צריך שיהיה לו כל הממון הנדרש כדי למלא את צרכיו. שהרי למדנו בשם הרל מפרג, שלתאוות האושר יש שתי קומות. יש אדם שרוצה כסף כדי שהוא יוכל למלא את הצרכים שלו. שיהיה לו בית פה, ויהיה לו בית שם,
שאם ירצה לנסוע לשם, אז יהיה לו גם בית שם. עכשיו יש לו כבר בתים בכל העולם. בשביל מה הוא ממשיך לעבוד? בשביל כבוד. זאת אומרת, בתחילת דרך העושר, אנשים עובדים לעושר, סוגדים לעושר, כי הם מאמינים שבעזרת הממון הם יכולים למלות כל תאוותיהם. אבל כשיש להם ממון למלות כל תאוותיהם, הם מגלים שיש תאווה שהממון לא ממלא, והיא תאוות הכבוד, ויש עשירים יותר גדולים ממך, אז אתה לא מכובד, כי אתה לא ברשימה של עשרת העשירים הגדולים. רוצה להיות עשיר גדול, לא בשביל לבזבז. אין על מה לבזבז. הכבוד. מה לש את הרצון והביא אותו לשאוף לכבוד? חוויית הריקנות שמגיעה בעקבות המילוי. האור מסתלק ואז שואפים למדרגה יותר גבוהה. ככה הרצון מתפתח. נכון? ואז מגיעים לאן? לבקשת החוכמה, ולאחר מכן מגיעים לבקשת הרוחניות, לאחר מכן בקצה בקשת הרוחניות מגיעים ללשמה. ככה למדנו. כשלרשע נותנים שכר בעולם הזה, מה השכר הזה עושה לו? ממלא אותו. ואז? פתח את הרצון. ואז? תרחק מהשם עוד יותר. נפלא. ואז? אני אתן לכם רמז. דיברנו על זה לפני דקה. מה קורה אחרי שאתה ממלא את הרצון? ריקנות. אז בזכות מה הרשע מבין שהכסף לא יעשה לו את זה? בזכות הכסף שהשם נתן לו. בזכות המצווה שהוא שמר. אז המצווה שהוא שמר, לאן הביאה אותו? המצווה שהוא שמר הביאה אותו לתענוג, שבסופו יש תסכול שמלמד אותו שצריך להתקדם. כלומר, גם השכר המשולם בעולם הזה הוא חסד, כי הוא מביא את האדם להתפתחות. לצדיק לא צריך לשלם שכר בעולם הזה, כי אם ישלמו לו שכר הוא יתרחק, הוא לא יתקרב, הוא כבר הגיע לדבקות. הוא רוצה שכר, הוא רוצה את הדבקות בהשם, אומרים לו, אתה תקיים מצוות, לעתיד לבוא תהיה בדבקות בהשם, הוא אומר, מצוין. באיזה מדרגה האיש הזה נמצא? האדם הזה נמצא בקצה ההתפתחות של הרצון לקבל הרוחניות. עכשיו תיתן לו כסף, תחזיר אותו אחורה. לכן אומר הרמח"ל, שלרשע משלמים לפי ההבנה שלו. מה זה לפי ההבנה שלו? זה לא שנותנים לילד מסטיק. על 200 שקל. זה לא צדק. נותנים לאדם שכר שמעצים את הרצון לקבל שלו ודוחף אותו בדרך ההתנסות החווייתית להבין שהוא צריך להתקדם. ברור? לכן שכר מצווה באי אל מלק. ולכן משלם לשונאיו על פניו להעבידו. למרות ששכר מצווה בהי על מלאכה, וזה צודק. ברור? כתוב במשנה, אפשר לקבל סידור. סידור רגיל. אלו דברים שאין להם שיעור. מסכת פאה. מה זה דברים שאין להם שיעור? אין מידה. תבורך. הפאה, מצוות פאה שמשאירים בקצה השדה,
והביקורים. פירות שהבקירו ומביאים לבית המקדש. והרעיון וגמילות חסדים ותלמוד תורה. בסדר? אין להם שיעור. אדם לומד תורה, יכול ללמוד שחרית וערבית, קריאת שמע, זה נקרא והגית בו יומם ולילה, ויכול ללמוד כל היום תורה. אין להם שיעור. אלו דברים שהאדם עושה אותם ואוכל מפירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. זאת אומרת, אם אתה רוצה לקיים מצוות שיש מחלקים דיבידנדים. כן, לא, זאת אומרת, ההשקעה ממשיכה, אבל אתה מקבל, אתה רוצה דבר כזה, אז תקשיב. כיבוד אב ואם, גמילות חסדים, ביקור חולים, הכנסת אורחים, השכמת בית הכנסת, הבאת שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו, ותלמוד תורה כנגד כולם. עכשיו תסבירו לי איך אתם מבינים את האוכל פירותיהם בעולם הזה. מה זה אוכל פירותיהם בעולם הזה? מתענה את השכר. מה זה? אז יש שכר או אין שכר? לא, זה אקסטרה. הבונוס הזה, מה זה? שלך אוכל, שלך כסף, לישון, שלך כל המילוי על הרצון. אז אתה כן מקבל על מצוות. אתה משנה את הכותרת. זה לא שכר, זה לא הקרן, זה הפירות. תגידו לי, מה זה קרן ופירות? מה זה השכר לעתיד לבוא? הדבקות בהשם. אז מה זה פירות? מה הכוונה? אוכל פירותיהם בעולם הזה. זה לא שכר עולם, יש את האפור באמצע. אפור, אתה מקבל אותו. אז כן מקבלים. אז מה שאמרו שכר מצווה בעל מלא כזה, כפוף לתקנון. כפוף לכן. כשחזל אומרים שכר מצווה בעל מלאכה, הם לא החריגו. הם אמרו אין. עד כדי כך, שעל מצוות כיבוד אב ואם, שנאמר, למען יאריכון ימיך, ועל מצוות שילוח הקן, שנאמר, למען ייטב לך וארכת ימים, אמרו חזל, זה בכלל לא בעולם הזה. אז מה כתוב כאן? ואלו הם, אופס, הראשון, כיבוד אב ואם. על כיבוד אב ואם אין שכר על מצוות בעולם הזה. הוא יכול לכבד הורים ולמות בגיל צעיר. ועל זה ישאל אלישע בן אבויה, איכן אריכות ימיו של זה? איכן טובתו של זה? אז מה? כאילו, לא קוראים את זה הרבה, קוראים את זה כל יום. אלו דברים שאין להם שיעור. בסדר. אלו דברים שאדם עושה אותם ואוכל מפירותיהם בעולם הזה. מה זה פירותיהם? הריבית? מה פירוש פירותיהם? ואם יש, אז למה אתה אומר שכר מצווה בעל מלאכה? תשובה. מה המכנה המשותף לכל המצוות שהובאו כאן במשנה? אני אקרא שוב. כיבוד אב ואם, גמילות חסדים, ביקור חולים, הכנסת אורחים, השכמת בית הכנסת, הבאת שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו, תלמוד תורה כנגד כולם. תלמוד תורה, השכמת בית הכנסת. לא, לא, זה לא בן אדם לחברו. כאילו הוא משכים לבית כנסת ולא עושה רעש, זה בן אדם לחברו. גם. כל מה שכתוב במשנה, אלו מעשים של השפעה. כולל השכמת בית הכנסת ותלמוד תורה. אנחנו למדנו
שהילל הזקן אמר לגר, לגוי, לנוכרי שביקש להתגייר, כל מן דעלך סני לחברך לא תעביד. זה כל התורה על רגל אחת. שאל אותו הגוי, ומה עם כל השאר? אמר לו, וידך פירוש ההוא. זיל גמור. כל השאר זה פירושים. אומר רש"י, מה זה כל השאר פירושים? ומה עם מצוות שבן אדם למקום? עונה רש"י, גם המקום נקרא רעך. שנאמר, רעך ורע אביך אל תעזוב. אל תעזוב את רע אביך, את השם. אז הוא אמר לו, מה ששנו עליך לא תעשה לחבריך, גם הקדוש ברוך הוא נקרא רעך. אז גם מצוות שבן אדם למקום בפנים, שזה בסדר גמור, זה נכון, כך כתוב במשלי. בעל הסולם מלמד אותנו יסוד שעל פיו דברי רש"י הופכים להיות יהלומים. למי אנחנו גומלים חסדים? עם מי? למי אנחנו מעניקים? לזולת. לזולת שצריך או לזולת שלא צריך? שצריך. אתה אומר לו, למה אתה נותן לו? יש לו מלא. בא בן אדם, אומר, אתה יכול לעזור לי בעשר שקל? אומר לך מישהו, שמע, הוא יצא פה מרכב גרמני. מה אתה נותן לו? זאת אומרת, לא מגיע לו. יש לו. מה, באמת? סתם, אדוני, אין לי. לך לעבוד. אבל לא זה מה שאני עושה. אנחנו לא צוחקים. זה עבודה קשה. זה אין שעות, אין תנאים, אין פנסיה. אתה עובד תחת כיפת השמיים, זה לא פשוט. בכל מקרה... זה שנותן, נותן בשביל עצמו, אמרנו. רגע. איך ההורים צריכים לתמוע את הכבוד שלי? אני עוד לא הגעתי לשם. אני שואל, למי אנחנו מעניקים? למי שצריך או למי שלא צריך? תשובה, רק למי שצריך ולא תמיד. כי אם היינו מעניקים תמיד למי שצריך, לא היו מריבות. כי הרי למה יש מריבות? כי אני צריך ולא נותנים לי. אם כל מי שהיה צריך, היינו מעניקים לו, לא היו מריבות. מכאן אני למד, שאם גם לא לכל מי שצריך אנחנו נותנים, אז למי שלא צריך, בוודאי שאנחנו לא נותנים. ולמה אנחנו לא נותנים למי שלא צריך? אז אתה אומר, כי הוא לא צריך. לא השתכנעתי. כשאנחנו נותנים מתנה לאדם עשיר, הוא צריך אותה? לא. אז למה אנחנו נותנים? מכאן שהוא לא צריך, זו לא הסיבה. למה אנחנו נותנים? אנחנו נותנים או כי אם לא ניתן נסבול, או כי אם לא ניתן נסבול. אנחנו. זאת אומרת ככה. אם אני לא יעניק לה, ברור, נסבול. כי היא תיחס. ואם אני אוהב אותה ואני לא יעניק לה, אני אסבול. השאלה היא רק מי יגרום לי לסבול? נקיפות המצפון שלי או נקיפות המצפון שלה? אבל הסבל יבוא. אז אני נותן. הפעולה של הנתינה אצל האדם היא לא פעולה טבעית. אנחנו נהנים כשאנחנו מכניסים, כשאנחנו ממלאים, כשאנחנו מקבלים. ואם אנחנו נותנים, זה או כדי לא לסבול, או כדי ליהנות יותר. ככה התוכנה עובדת. רגע. אז אם בכל זאת אתה נותן, למרות שאתה לא רוצה, אתה נותן כדי לא לסבול,
קוראים לזה רופא שיניים. או אישה. או בעל. רופא שיניים. לכן, אין סיבה שאני אתן למי שלא צריך. אם אני לא אתן למי שלא צריך, אני אסבול? לא. אבל אם הוא לא צריך, ואני לא אתן לו מתנה, כשלא נותנים מתנה למי שלא צריך, הוא לא נותן לך מתנה כשאתה צריך. ובדרך כלל המתנות של מי שלא צריך הן גדולות יותר מהמתנות של מי שצריך. אז כדאי לך לתת גם למי שלא צריך, כדי שכשתהיה אתה צריך, מי שלא צריך ייתן לך מתנה. לכן הוא נותן. מי שנותן מתוך רגש, מתוך חשבון של תענוג וסבל, נותן רק למי שצריך. יש לי ראיה. יש המון רעבים באפריקה. למה הוא לא תורם להם? כי הוא לא ראה אותם. כי הם לא גרמו לו לנקיפות מצפון. העני שדפק לו בדלת, עשה לו נקיפות מצפון. איך אתה יושב בבית כזה והבן אדם הזה מסתובב בלי נעליים בקור? חייב לתת לו, חייב להיגמל מהכאב הזה. מוכן לשלם, כמו לפסיכולוג. אבל מי שלא ראית, לא יצר בך רושם רגשי. אז אתה לא עוזר לו. זה מי שנותן מתוך רצון לקבל. מי שרואה ערך בהידמות לבורא. כלומר, הוא רואה בנתינה ערך. אני רוצה לתת. למה? כי כשאני נותן, אני כמו הקדוש ברוך הוא. מה יקרה אם לא יהיה לו למי לתת? הוא יישב בפתח האוהל, 3 ימים אחרי מילתו, כדי לחפש אורחים. נכון? ואם הוא לא ימצא, אז הוא יניח תפילין. למה? כדי לתת להשם. הוא לא צריך אבל. נכון, גם המלאכים לא צריכים. והוא נתן להם לאכול. מי שרואה ערך בנתינה, נותן גם למי שצריך וגם למי שלא צריך. כי הוא רואה ערך בנתינה. הוא לא נותן כדי להיגמל מכאב. הוא לא נותן כדי לא לסבול. הוא יוזם את הנתינה. כי הוא רואה בערך. איזה ערך יש בנתינה? חוץ מלעשות טוב לאנשים שזה עושה לך טוב, ההידמות לבורא. לכן, ואידך פירושה הוא. כי כל התורה כולה עוסקת בנתינה, או לבני אדם, או לקדוש ברוך הוא. אבל השם לא צריך. נכון. לכן הגוי שאל. כי אם כל התורה זה רק מה ששנוא עליך לא תעשה לחבריך, אז רק לבני אדם. אבל אם זה ואהבת לרעך כמוך, זה גם לקדוש ברוך הוא. ברור? אז כשאדם משכים לבית הכנסת ולומד תורה ומטיל שלום בין איש לאשתו, אלו פעולות של נטילה או של השפעה? השפעה. מי שעוסק בהשפעה אוכל מפירותיה בעולם הזה. מה זה אוכל מפירותיה בעולם הזה? הוא לא סובל. תקשיב, תקשיב, רגע. הוא לא סובל. למה? כי כל הסבל שקיים בעולם הוא תולדה של הרצון לקבל הלא מתמלא. מי שהמחשב שלו עובד על תוכנת הפעלה של נתינה, אין לו סבל. אין לו סבל. למשל, אדם מאוהב, מאוהב, ואהובתו אומרת לו
שהיא רוצה שהוא ילך ברגל, בשלג, להביא לה אבטיח בחורף. שזה סוג של יש מאין. והוא הולך. הוא סובל. אבל קופאות לו הרגליים. אבל הלב חם. הוא מאוהב. הוא לא מרגיש. כי עכשיו הוא אלמוד של לתת. הוא לא עסוק בכאב שלו. מי שאוהב את השם, בכל לבבו, בכל נפשו ובכל מאודו, גם אם סורקים את בשרו במסרקות של ברזל, הוא יכול לצחוק. כי מה זה סבל? סבל זה רגש שמתעורר כשהרצונות שלי לא מתמלאים. אבל אם התענוג שלי לא תלוי בחסרונות, אלא ברצון לעשות נחת רוח ליוצרי, אין סבל. זה הפירות שיש בעולם הזה. אין שכר. שכר מצווה בהי על מלאקה. אבל הפירות של המצוות שעוסקות בהשפעה, שהן גומלות אותך מן הסבל שהוא מנת חלקם של הנוטלים בעולם הזה. כלומר, הצדיק, הוא אוהב את השם, בסדר? ואין לו מספיק אוכל, והוא גר בבית מטלינפול, והוא כל הזמן שמח. איך זה יכול להיות? מה, הוא עושה מדיטציה? אנחנו לא מבינים את זה. היו גדולי ישראל, היית נכנס להם הביתה, לא היית רואה כלום שם. כלום. והנהרה, האושר, השמחה שהייתה על פניהם תדיר, נראית בעינינו כמו נס. איך, מה, מה? איך נגמלים? איך עושים את זה? מחליפים תוכנת הפעלה. זה, הם לא נולדו עם זה. הם קנו את זה. אז הם לא סובלים. זה נכון, החסרונות שלהם לא מתמלאים. אבל התגובה הטבעית לחסרונות שלא מתמלאים מופיעה אצלם בצורה אחרת. הסימפטומים שונים. אצלנו כשהרצונות לא מתמלאים זה תסכול, מרירות, כעס, טענות על השם, חס ושלום, מה לא? ואצלם הביטוי של המצב שחסרים הוא אחר לגמרי. בדיוק כמו זה שהולך בשלג להביא אבטיח בחורף לאשתו. זה נקרא פירותיהם בעולם הזה. בסדר עד פה? רבנו בחיי נותן פירוש נוסף. אומר רבנו בחיי, אתה יודע למה העולם הבא לא כתוב בתורה? כי על איזה מצוות נותנים שכר לעולם הבא? על מצוות שאינן גלויות. על מצוות גלויות נותנים שכר גלוי. ועל מצוות נסתרות נותנים שכר נסתר. נקרא וננסה להסביר. ומהם, כי המעשה הטוב מתחלק לשני חלקים. ממנו נסתר, אין משקיף עליו זולת הבורא. איזה מעשים? כחובות הלבבות, האמונה, האמונה באחדות השם, בהשגחתו, אהבת השם, אלה מצוות שבלב, לא מצוות שבאיברים, מצוות שבנפש, שבנסתר. אין משקיף עליו זולת הבורא, כחובות הלבבות והדומה להם. וממנו, כלומר, חלק אחד של טוב זה מצוות נסתרות, החלק השני, וממנו נראה על האיברים,
איננו נסתר מן הבירועים, ואין המצוות הנראות על האיברים. אדם מניח תפילין, נותן צדקה, גומל חסדים, רואים מצוות שעושים עם הגוף. אני לא אמרתי. אני לא יודע, אני רק קורא, אני לא יודע מה כתוב בשורה הבאה. מה הוא לימד אותנו עד עכשיו? הוא חילק את המצוות של התורה לשני חלקים. מצוות שאין האדם רואה כשאנחנו מקיימים אותם, ומצוות שהוא כן רואה. בסדר? הקדוש ברוך הוא ואתה, לא אתה בקדוש ברוך הוא. לא, זה כן משנה. והבורא יתברך, גומל על המעשה הנראה על האיברים, בגמול נראה, בעולם הזה. וגומל על מעשה הצפון והנסתר, בגמול נסתר. מידה כנגד מידה. על מעשים שהאדם עושה בסתר, שאין האדם רואה אותו, הוא מקבל שכר נסתר. בעולם הבא, לא רואים אותו. כמו שלא רואים את המצוות שהוא עושה. ועל מצוות שהאדם נגלות ונראות, השם משלם שכר בעולם הזה, כי העולם הזה השכר נראה. ברור עד פה? ומה עם שכר מצווה בעיה על מלאקה? רק על נסתרות, זה חידוש. לפי זה, כן. יש שכר על מצוות בעולם הזה. אפשר לשלם שכר על מצוות בעולם הזה. עובדה, על מצוות גלויות השם כן משלם. אבל העולם הזה הוא זמני, והשכר הוא נצחי, מה עם כל התורה הזאת? זה מה שהוא כותב. והבורא יתברך, גומל על המעשה הנראה על האיברים, בגמול נראה בעולם הזה, וגומל על המעשה הצפון והנסתר, בגמול נסתר, והוא גמול העולם הבא. ועל כן זכרו דוד עליו השלום, במילה שמורה על העניין. דוד המלך רומז לחלוקה הזאת, שנאמר בתהילים, מה רב טובך אשר צפנת ליראיך? נכון? מה זה מה רב טובך? איזה טוב? כמה גדול השכר שאתה מחביא לאלה שיראים אותך. זאת אומרת שיש שכר שהשם מחביא, ויש שכר שלו. נכון? אבל הפסוק גם לא מסתדר כל כך. מה רב טובך אשר צפנת למקיימי מצוותיך בסתר? נכון? כי יראיך זה לא רק בסתר, זה גם בגלוי. הירא עושה מצוות בנסתר, בלבבות, וגם באיברים. הוא לא אומר, ליראים השם מחביא את השכר. מה זה ליראים? מה, היראים לא עושים מצוות נגלות? בסדר. אז הם לא מקבלים שכר גשמי גם? קשה. לא קשה? תשובה. נסביר את השאלה. רבנו בחיי אומר שיש שכר שנותנים בעולם הזה ויש שכר שלא נותנים בעולם הזה. שכר שנותנים בעולם הזה זה שכר על מצוות שהן נגלות. ועל מצוות נגלות נותנים שכר נגלה. יש מצוות שהן נסתרות, שהן תלויות בלבבות. והשם יראה ללבב, אדם יראה לעיניים. לכן, כיוון שהמצוות האלה נסתרות, נותנים עליהם שכר שהוא נסתר. ולכן לא כתוב בתורה על העולם הבא, כי הוא נסתר. והוא מביא פסוק, מה רב טובך אשר צפנת ליראיך. אבל יראיך עושים מצוות גם בעולם הזה.
גם מצוות נגלות. אז למה הוא מדבר רק על שכר נסתר? חוץ מזה, אם יש שכר על מצוות נגלות, מהו זה שאמרו חכמנו זיכרונם לברכה? שכר מצווה בא על מלך. ומהו זה שאמרו חז"ל שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות? אתה כן יודע. על מצוות נגלות מקבלים שכר פה, על מצוות נסתרות מקבלים שכר שם. אומר מהר"ל מפראג, למה אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לו לעולם הבא? למה? הרי כל המצוות הן מצוות של השפעה. כולם מביאות לבאהבת לרעך כמוך. אז למה הוא עושה את החלוקה הזאת? הרי יש פה גם מצוות שבין אדם למקום, גם מצוות של אדם למקום, לחברו. תשובה. מצוות שהתועלת שלהם נראית לעין בעולם הזה, אי אפשר שהאדם לא יקבל עליהם שכר בעולם הזה. כשאדם מטיל שלום בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, שהוא מבקר חולים, שהוא גומל חסד, המצוות שלו מיטיבות את העולם הזה או את העולם הבא? את העולם הזה. אי אפשר שאדם עושה טוב לעולם הזה ולא יהיה לו טוב בעולם הזה. מצוות שהן לא מיטיבות עם העולם הזה, לפחות לא באופן ישיר. כן. אז פה אתה יכול לחזור ולומר שההטבה היא כמו שהרמב״ם כותב. בסדר. אבל מהר"ל מסביר לנו כאן יסוד. הוא אומר, כשאתה מיטיב אי אפשר שהטוב הזה יתהפך עליך. כשאתה עושה טוב לעולם מגיע לך לחוות חלק מן הטוב שעשית בשביל העולם. זה לא השכר על המצוות. שכר מצווה באי על מלאיקה. מה שכותב כאן רבנו בחיי, שהשם משלם, הוא משלם. אבל הוא לא משלם שכר, הוא משלם פירות. אז למה הוא משלם על מצוות נגלות בעולם הזה? כי המצוות הנגלות הן מצוות שפועלות ומתקנות בעולם הזה. הן משנות את העולם הזה. לעומת זאת, יש מצוות שאתה לא רואה את התועלת שלהם בעולם הזה. ולכן על זה יש שכר נסתר. כך או כך, אומר רבנו בחיי, לכן העולם הבא לא כתוב בתורה. והראיה על זה. כי האל יתעלה ערב לעמו על העבודה הנראית על האיברים, גמול נראה מהר בעולם הזה. והוא מפורש בפרשת אם בחוקותיי. מה הרמב״ם אמר על פרשת אם בחוקותיי? שזה שכר או אמצעי לעבודת השם? אמצעי. אפשר לפרש גם את דברי רבנו בחיי בדרך הזאת, כי הוא עוסק בפסוק הזה. כלומר, על מצוות נגלות בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם הטבה בעולם הזה, כדי שיוכל לעבוד אותו בצורה טובה יותר. והוא המפורש של פרשת אם בחוקותיי. וכן, ערב להם על העבירות הנראות, הגלויות, עונש נראה מהר בעולם הזה. לפי שאין להמון העם, אלא מה שנראה מהמעשים. לא מה שנסתר. והוא מה שאמר, הנסתרות להשם אלוהינו, והנגלות לנו ולבננו עד עולם. ונאמר, אמר הכתוב, ואם העלם יעלימו עם הארץ את עיניהם מן האיש ההוא. ושמתי אני את פניי באיש ההוא ומשפחתו. כלומר, על עבירות נסתרות נותנים עונש נסתר. כתוב בפסוק, בפרשת ניצבים, איפה שכתוב הנסתרות להשם אלוהינו. פן יש בכם איש או אישה, משפחה או שבט. אשר לבבו פונה היום מעם השם אלוהיו. פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה,
והתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך, למען שפות הרבה את הצמאה, לא יובה השם סלוח לו. וחרף השם באישו, נכון? ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה. ומחה השם את שמו מתחת השמיים, הנסתרות להשם אלוהינו. פשט הדברים זה, עם ישראל קוראת ברית ערבות, והוא בלחץ נורא. אומר, אם כל המצוות היו גלויות, אנחנו יכולים לדעת מי לא בסדר, כדי להוכיח אותו, שישים יד. אבל אם יש עבירות שאדם עושה בליבו, והתברך בלבבו למור, איך נדע את זה? אנחנו לא מוכנים. איזה מין ערבות זאת? אנחנו יכולים להשפיע. אומר להם הקדוש ברוך הוא, הנגלות לנו לבנינו. אתם ערבים על הנגלות. אתם לא ערבים על הנסתרות. הנסתרות להשם אלוהינו. זאת אומרת, את הדברים שבסתר, שאדם לא יכול לראות, זה חשבונות שהשם עושה. אבל אתם ערבים על הנגלות. זה הפשט. רבנו בחיי אומר, לא כך. על הנסתרות יש שכר נסתר. ועונש נסתר. לעולם הבא. הוא מחה השם את שמו, קראת, מתחת השמיים. זה עונש לעולם הבא. והנגלות לנו לבננו, על מצוות גלויות, הקדוש ברוך הוא נותן בעולם הזה. וגם על עבירות. וזה אם בחוקותיי תלכו, ואם בחוקותיי תימסו. אבל על נסתרות, גם על מצוות נסתרות, וגם על עבירות נסתרות, זה לעולם הבא. ומהו השכר? זה אפשר לפרש לפי הרמב״ם. וזוהי התשובה החמישית, מדוע שכר העולם הבא לא מופיע בתורה, כי כל שכר העולם הבא בעצם מהותו הוא נסתר. ולכן הוא אינו כתוב. עד כאן להיום.